יואו, זה ביבי. שיפצתי את הבית, קניתי עוד אחד, רמונט גם לחדש, ממי אני אפחד? הדבקתי את הסדקים עם גלמין בזילזול, חשב אני חבר, הוריתי לו לחדול. אם יש פה חריגות שיחקרו את הסמנכ״ל, קוראים לו עזרא סיידוף, ליפול עליו זה קל. אני חי בסגפנות, מה רוצה לו היועץ? ויינשטיין תירגע אם במשרה אתה חפץ. הייתי מצוין. היועץ המשפטי ויינשטיין החליט לחקור את ההתנהלות במעון ראש הממשלה. מי שצפויים להיחקר הם סמנכ"ל המשרד הטכני, איש הלוגיסטיקה עזרא סיידוף, והחשמלאי אבי פחימה. אני רוצה לנקוט בהגנת נייס גיא, כי נורא נדלקתי על הקטע, זה שמה יותר גרוע? בית הנשיא, תחת כהונת שימון פרס, כמובן. מה, תמיד נתם את זה, אתם יודעים, זה התפקיד שלנו הימני, אבל שימון פרס! לא, יש פה משהו שאני נורא מבינה אותו, כי אין דבר שעזוב ראש ממשלה, אין דבר שמסקרן אותי יותר בחיים, מאשר לדעת מה אנשים עושים בבית, על מה הם מדברים, איך הם מתנהגים לעובדי משק הבית, אם יש להם... אני מקווה שבגלגול הבא תהיה זבוב, תוכלי להיות זבוב על הקיר. לא רוצה להיות זבוב על הקיר, אני רק רוצה לדעת דברים. זה מנג'ס, סיפור מעון ראש הממשלה, מנג'ס כבר כמה שנים, אי אפשר לסבול את זה יותר. שלמה. שיחקרו. שיחקרו ויסיימו. כן. אי אפשר, מושכים את זה כמו מסטיק, כל פוליטיקאי שנתפלים אליו, מושכים, יש עוד פעם בחירות ועוד פעם מושכים. האמת? תראה, מכיוון שמדובר בזוטות, אבל אנחנו חיים במדינה הבאה, קופאיות בסופרמרקט מקבלות תו אישום עם גונבות סיגריות ב-30 שקל, ויש הרשעות על זה, אבל מדובר בזוטות, צריך לחקור. אני רק מקווה, כן, שמכיוון שמדובר בעבירות לא חמורות, שלא צפויות 20 שנות מאסר על זה, שעזרא סיידוף ואבי חכייה פחימה ישמרו על המקורבים שלהם, זה הכל. איך אתה יודע מה הם ידברו שם? אתם שכחתם את הפואנטה המרכזית פה בסיפור. מה? סיידוף הגן בחירוף נפש על ביבי ושרה. עוד לא בחקירת משטרה. שנייה, בבית המשפט, בחירוף נפש. מה שעכשיו הולך לקרות, הקושי עשה את שלו, וביבי ושרה יזריקו את כל הבוץ עליו. מה פתאום, הם צריכים אותו? לא, היה מקרה שראש ממשלה זרק על אחד העוזרים שלו את כל הבוץ? לא, רק קצת. היה בראש ממשלה שזרק על הבן שלו את כל הבוץ. אתה לא מבין, אל תדאגו. אריק שרון זרק על... עומרי. הם יקחו אחריות. לא נכון, עומרי. ואהוד זרק על שולה את הכל. עומרי, התנדב. אני לא... עומרי... חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.